כבר <laughs> הרבה זמן <laughs> אז אנחנו חושבים את המחשבות האלה איך איך אנחנו באמת יכולים לעשות. קודם, קודם כל להכיר בזה ואולי בכלל להיות יותר מודעים לזה רגע. זה כבר הסוף, אתה רוצה להביא אותנו ישר לפתרונות? אז, אז לא, אז לא על ישר על על... רגע. אז אבל אז אני אוסיף לא. לזה, אנחנו נדבר על זה, אבל אני אוסיף ואני אגיד לנתון הזה, שלא רק שהן רפטיטיביות, 80% מהמחשבות ביום הן שליליות. זאת אומרת, וואו. שעושים מעקב לאנשים, אומרים להם, נותנים פעם, הם נותנים איזשהו ביפר, כל פעם שהוא מצפצף תרשום מה עובר לך בראש באותו רגע, רואים ש-80% מהמחשבות הן שליליות, ויותר וואו. מזה, 80% מהחלומות בלילה. גם בעל תכנים שליליים מה שאנחנו זוכרים שוב מעירים אנשים שואלים אותם מה חלמת רושמים 80% מהמחשבות הם בעלות תכנים שליליים זאת אומרת שהמחשבות וזה יש בכלל במוח מה שנקרא הטיית השליליות אנחנו זוכרים יותר דברים שליליים קל לנו יותר לשלוף מידע שלילי דברים שליליים משפיעים עלינו יותר זמן כי בסוף הזמן. למה כי בסוף כחיה כאורגניזם ביולוגי אנחנו אמורים להיזהר יותר לחפש סיכונים אני אקח אותך וברות... כן אני אקח אותך לאבותינו הקודמונים אנחנו לא נולדנו במגדלים בימים האחרונים, הפך להיות דבר מסוכן עם כל רעידות האדמה, אבל בגדול ממש. אנחנו לא נולדנו, לא נולדנו ככה במגדלים, במזגן, בסביבה מוגנת ובטוחה, אלא אה, אנחנו נולדנו, אבל הדורות הקודמים, קח אותך 5,000, 6,000, 7,000 שנה אחורה, גרו בטבע, וכשגרים בטבע, קח את האב, אה, אולי יותר מ-6,000 שנה? מתישהו, hey, מתישהו כן. אי אה, אז. כן, hey, אז, אבותינו הקדמוניים אה, גרים בטבע, קח אותנו, אה, אותו אב קדמון, גדי, נמצא במערה, כן? יוצא החוצה. מצד אחד יש לו קשת יפהפייה ופריחה, ומהצד השני, אריה, נכון? תמיד בסיפורים האלה יש אריה. כן, תמיד... שיח שזז וממנו אולי יצא אריה. <laughs> עכשיו, עכשיו, למה, מי שרוד? מי שישים לב לקשת היפה או מי שישים לב לאריה? לסכנה המיידית. מי, מי, מי ששם לב את. לסכנה, ובעצם אנחנו תוצר של מי ששרד, ומי ששרד זה אנשים שהבחינו בסכנות. ולכן אנחנו כולנו מכוונים, להיות קצת פסימיסטים, לשים לב לסכנות, לשים לב לדברים הלא טובים, ואני חושבת שכולנו מכירים את זה כשאנחנו למשל מקבלים ביקורת. יכולים להגיד לך, גיא, אתה היית מדהים, ודיברת יפה, והכל היה, כאילו המצגת שלך הייתה יפה, והיית... רק הערה קטנה יש לי עליך, בפעם הבאה תדבר יותר לאט, כן? ועם מה אתה הולך הביתה? עם זה. זהו. ועכשיו אתה אוכל לעצמך את הראש רק על הדבר הזה, נכון? אנחנו באמת מכירים את זה במקומות עבודה. אז אם אנחנו חושבים כל כך הרבה דברים שליליים במהלך היום, אם אנחנו, יש לנו איזושהי נטייה באמת פסימית, זה מסוכן. וזה טבעי, אבל זה מסוכן. זה טבעי ומסוכן. אז איך, אני, איך, איך בסוף אני יכול להתנהל עם זה ביום-יום? הרי זה, זה אמור להיות חלק מהטבע שלי. נכון. וגם, זה כלי שרת במובן מסוים, כמו שאמרת, זה מאפשר לי, היכולת שלי לבקר, או להסתכל על תרחישים שליליים לפני שאני עולה להרצאה, יכול למנוע ממני ליפול מהמדרגה. או לזהות בשיח שיש אריה. כן. איך בכל זאת אפשר אולי לאזן את זה, ואולי גם, גם לפני זה כן הייתי רוצה שנייה להבין למה ואיך זה כל כך קשור. פיזיולוגית ולמה אנחנו נכנסים ללופים האלה שדיברתי עליהם בהתחלה שמחשבה שלילית אחת אולי מובילה למחשבה שלילית אחרת ולתגובה פיזיולוגית שבאמת משליכה על החיים שלנו. אז קצת אולי <laughs> על, אז אולי קצת אז אולי קצת על זה קודם כן <laughs> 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 גם הלופים האלה הם חלק בעצם מה, התפקוד של המוח שלנו בסופו של דבר כשאנחנו ילדים קטנים יש כן איזה גמישות, כן? יש, יש לי חבר שעשה עם הילדה שלו מבוך, והיה כזה ספר של מבוכים, ובכל פעם היה בעל חיים שצריך להגיע לבית שלו, אז היה את הכלב שצריך להגיע למלונה, ואת החתול שצריך להגיע ל... אל... הפכתו לגג, נכון? תמיד בספרים, יש לו דארגס חולים, זה בבית. וככה הוא פתר איתה את המבוך, ואז באחד המבוכים הייתה ציפור שצריכה להגיע לקן. והילדה פשוט לקחה ועשתה קו ישר בין הציפור לבין הקן שלה. זאת אומרת, היא דילגה על כל הקירות של המבוך וככה זה. והוא נורא זה, מה את עושה? יש דחוקים, יש כללים, יש... אבל היא לא, אמרה לו, אבל זה ציפור, היא יכולה לעוף מעל כל זה. ועכשיו, היא ממש צודקת, אנחנו בדור מבוגרים לא חושבים על זה. וואו. כי מה שקורה לנו זה שבאיזשהו שלב בחיים, המוח, זה קורה גם, בעיקר כשנכנסים לגיל ההתבגרות, המוח מתחיל לקצוץ קשרים מוחיים ולהישאר עם כאלה שהם פחות, אבל זה הופך אותו ליעיל יותר ומהיר יותר. החיסרון בזה זה שאנחנו נתקעים עם דפוסים מסוימים. וזה בא לידי ביטוי גם בהתנהגויות שלנו וגם במחשבות שלנו, וזה אחד ההסברים ללופים האלה, ללופים המחשבתיים. אנחנו, המוח סלל איזושהי דרך, ראה כי טוב, נתקע עליה, ועכשיו קשה לנו לצאת מזה. ולגבי ה... ואיך, מה אנחנו עושים זה, אבל אולי, רגע, אני רוצה לספר על מחקר שאני ממש ממש אוהבת. קוראים לו מחקר המילקשק. דיברנו קצת על איך זה משפיע עוד פעם על הפיזיולוגיה, אז אני אקח את זה מכיוון אחר. במחקר המילקשק נתנו לנבדקים לשתות מילקשק, ושוב מחלקים אותם לשתי קבוצות. קבוצה אחת אמרו, חבר'ה, המילקשק הזה הוא עתיר בקלוריות ובערכים תזונתיים, ולקבוצה השנייה אומרים, זה דל קלוריות ומבוסס בדיוק, על, בעיקר על מים. ואז בודקים, נותנים להם לשתות, כמה הם שבעים אה, אחרי שתיית המילשק, ומצאו שמי שחשב שזה יש בזה طיר. קלוריות וערכים תזונותיים, וזה היה שבע יותר. אבל זה אתה יכול להגיד, זה עוד פעם, זה חוויה סובייקטיבית. אבל אז בדקו את כמות האינסולין שיש להם בגוף. אינסולין מופרש אחרי אכילה כדי לפרק את האוכל, וראו כן. שמי שחשב שהמילשק עתיר קלוריות, הופרש אצלו יותר אינסולין. זאת אומרת, הגוף ממש מגיב לזה. הגוף הגיב לזה, ובדקו גם הורמון שנקרא גרלין, שהוא הורמון רעב. כשאנחנו רעבים הוא מ ומצאו שמי שאכל את המילקשר לכאורה עתיר הקלוריות, לקח יותר זמן לגוף שלו להפריש את ההורמון הזה מחדש, להפריש פחות ממנו. מה שנקרא, הגוף אה, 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 הרגיש יותר שובה. בדיוק. ממש, לא זה יותר לא יותר רק זמן. אני אומרת שהרגשתי יותר שובה, אלא ממש יש עדויות פיזיולוגיות לזה שהרגשתי יותר שובה. בקפיצה של האינסולין ובהפרשת הורמון. נכון. ו וכאן, וכאן אנחנו רואים עוד פעם את העניין של המערכת הפיזיולוגית, וסתם אני נותנת לך נגיעות, יש כל כך הרבה מחקר על הדבר הזה. יש את המחקר הזה זה... ששמעתי עליו באחרונה, על החבר'ה המבוגרים שנכנסו לבית, שמעת על זה? בו. והחזירו אותם אחורה בזמן. אני מקווה שאני מתאר את זה נכון. Mm -hmm. לקחו חבר'ה, אני לא זוכר, שוב, זה הכל חצי חרטוט, כי אני לא זוכר את הנתונים של הניסוי הקאמור. לך על זה, לך על זה. אבל הם חבר'ה בני 60-70, החזירו אותם לאיזשהו בית שנראה כמו, לא זוכר, בשנות ה... 60 עשרות שנים אחורה הביאו להם עיתונים מאותה תקופה תוכניות טלוויזיה וספרים מאותה תקופה הלבישו אותם באותה צורה הרעות של הבית והלוק אין פיל שלו היה וואי, כזה ונתנו להם שם להיות שבוע או שבועיים משהו כזה בתוך הרבה אנשים שעכשיו שומעים אותי שהם מהתחום אומרים לא זה לא היה בדיוק ככה <laughs> והנתון הזה חשוב כי אבל בגדול מה שעשו זה שינו את כל הסביבה והקונטקסט הפיזיולוגי ואת הלוק כאן פיל של איפה שהם נראים ואז מדדו להם לפני זה כל מיני מדדים פיזיולוגיים לחץ דם וקצב לב וכל מיני ד ראו שחל שיפור בכל המדדים באופן מטורף. מוחלט, אצל רוב הקבוצה, אה, בגלל שהם, זה החזיר אותם אחורה והם הרגישו יותר צעירים. איזה מטורף. כן. אבל זה. כמובן עכשיו אני מספר את זה ואני אומר גיא תפסיק לספר דברים כאלה אתה לא, אתה לא קצ... יודע אתה לא <laughs> יש מקצוע אתה אפילו <laughs> לא יודע <laughs> להגיד מי עשה את המציאה הזאת. תשמע זה סיפור יפה גם הזו. אני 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 אחבר. לא לא, את לא את בו... זה בוודאות קרה כנראה שהיו אי דיוקים באיך שתיארתי את זה. זה נשמע מטורף אני לא מכירה את הניסוי הספציפי הזה אבל הוא גם לא מופרך זאת אומרת יש כל מיני דברים יש הם, בפסיכולוגיה כל מיני ניסויים שבהם מראים לאנשים מילים. ואז באחד הניסויים הראו לאנשים מילים, אני חושבת שזה היה אפילו במילים שהיו במהירות כזו שהם לא הספיקו לעבור למודעות שלהם, okay. ושידרו להם מילים על זקנה. ואז מדדו את הקצב שהם הולכים למעלית, נכון, ורוא, זה... ורואים שהם הולכים לאט יותר, נכון? מה אז היה זה היה לזה. אזורי קנאמן וטאברסקי נכון, כאלה, נכון. שאם נכון. אתה מסדר מילים שהם יותר על עולמות של ספורט וילדות וזה, אז אתה חוצה את אתה מרגיש יותר נמרץ אחרי זה. כן, כן, ועוד דבר בהקשר הזה. אנשים בני סביבות גיל 60, שהם ככה שלב אחד לפני הכניסה לזקנה, בדקו את התפיסות שלהם לגבי זקנה. ובדקו איך הם תופסים זקנה, האם הם תופסים זקנה כשלב שבו אתה הופך להיות מטרד ומיותר ונטל ומדרדר וכולי, או שאתה תופס את הזקנה כדבר חיובי, שיש לך יותר זמן, יותר חוכמת חיים. יותר ניסיון. יותר ניסיון, כן. ואז עקבו אחריהם במשך 30 שנה. ומצאו שאנשים שתפסו את הזקנה כדבר חיובי היו בריאים יותר וחי יותר שנים בהשוואה לקבוצה השנייה. ומה שנקרא מצאו גם קורלציה גם סיבתיות. נכון. זאת אומרת, אמרו זה, גם, זה באמת מטעם. אוקיי מעניין. אני שומע את כל זה ובא לי לקפוץ עם שאלה שהיא כזה קצת אנטי קליימקס שיש אנשים ששומעים את זה ואני רואה את זה הרבה בכל mm -hmm. מיני תכנים אחרים שאני נחשף אליהם וגם אפילו חברים מהסביבה הרחוקה. אוקיי מחשבה יוצרת מציאות אז, אז מה אם אני חולה. אז מה אם יש לי בוא נקצין את זה אז מה אם יש לי סרטן אני אדמיין את איך שאני נרפא ממנו והכל יהיה בסדר ואנחנו גם שומעים על כל מיני סיפורים כאלה לכאורה.